אוף, איזה בסה, אני זוכר את הימים שהוא היה חוזר יותר מודן, שהוא עשה את ההשקה של אורנג'. כן, וגם כשהוא עשה את הקמפיין לפרם בהודו. אני גם אהבתי את הקמפיין של הטפו צ'יפסים החיות. הוא גם היה קמפיין מעולה וגם הוא חזר מודן. אני דווקא אהבתי את הקמפיין עם התינוק של הביטוח. בחוכמה, אני גם אוהב את הפרסומות של העמותה הזאת עם החיים שכאלה. את הפרסומת עם מיקי בוגנים פחות אהבתי, זה קצת מתאמץ. אבל זה לא פרסומת שלו בכלל. מתי יורם חוזר? גידו, אתם חושבים שגם הסרט הזה ייקח פיינליסט בכאן?